אנחנו מאמינים שדיאלוג בין אומנות למדע זה נדבך חשוב בתרבות האנושית. אני חושב שגם לנו, נגיד המדענים, יש לנו איזשהו חזון שהתפקיד שלנו זה להסתכל בטבע ולמצוא בו סדר ולמצוא בו ארגון ולמצוא בו סימטריות, למצוא נקודות מבט חדשות, ובזה אני חושב שאנחנו מוצאים הרבה דמיון והרבה דיאלוג עם האומנות, ולכן אנחנו רוצים כאן אומנות. הציורים שלי אמורים להסתכל אליך חזרה, ולמעשה העיניים בציורים אמורות למשוך את תשומת הלב. למעשה עבודתו של האמן בסטודיו היא עבודה מאוד בודדה. הסיבה אולי שאני מצייר כל כך הרבה עיניים בעבודות שלי שמקיפות אותי, זה על מנת להיות במרכז העולם שלי, ואז כל העבודות שלי מסתכלות תמיד עליי חזרה. אני חושבת שכל אמן רוצה להשאיר את טביעת האצבע שלו. ואז חשבתי, טוב, איך עיוור יכול לראות את הטביעת האצבע, הוא בעצם לא יכול לראות אותה כמונו, אלא אם כן אנחנו עושים אימפרינט של האצבעות שלנו. מבחינתי, הפעם מרתקת במיוחד ההתכתבות עם הפיזיקאים ועם מושאי המחקר שלהם, במרחב זמן קוונטי, בתוך התייחסות בו זמנית לאור בדואליות של גל חלקי. עיניים זה נושא מיוחד, יש בו מצד אחד מדע מאוד מורכב, ומצד שני יש בו ערך סימבולי ושפתי, חשיבתי כל כך עמוק, שאני חושב שזה אחד הנושאים שאפשר למצוא בהם חיבור הכי טוב בין מדע לאומנות. טובתי עומדת לנגד עינייך, אבל אני, רק היופי שלך עומד מול עינייך, הוא וטובתי שנגד עינייך. ושמתי את יופייך כתותפות ביני ובין העולם, שלא טוב להיות אדם לבדה, לא בדרכי הלב ולא בפוגת המדע. באשר אלך תלכי, אך דעי, בנבזותו של המקום אליו אני הולכת, הלבבות כולם שבורים, והחיים זה לא מה שבחר. לא היופי, לא טובתו, ולא חידת הלב. טובתי עומדת לנגד עיניי, אבל אני מול עיניי רק כאב.